אנחנו לומדים את פסקה ה', פרשת שלח לך, פסקה ה', ברור שהלב של כל האירוע הזה, פרשת זה סיפור המרגלים, שאין סוף הסברים ניתנו לה, מאיפה באה הטעות הקשוחה הזאת. בדיוק עכשיו סיימנו פרק חפתת בספר התניה, גם אדמור הזקן מתייחס שם לעניין הזה. של המרגלים, בדרך ההסברה שלו את איך מתמודדים, מטפלים בנפש הבהמית. ורב צדוק עצמו בסעיפים א' וב' מתמודד גם עם הסוגיה הזאת בדרכו שלו. למדנו את זה בשנים עברו. אני דווקא בחרתי ללמוד את מאמר ה', סעיף ה', שלכאורה הוא לא קשור, רב צדוק לא קושר אותו למקור בפרשה או לנושא בפרשה, אבל אני דרכו רוצה להבהיר את המושג חן, חן, מצא חן במדבר, מציאת חן, בסדר? כי מצאת חן בעיניי, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, את המושג חן, ודרכו התבאר יסוד שהוא למעשה עומד מאחורי הפסקאות שדרכה מפענח רב צדוק את חטא המרגלים. בואו נקרא את הפתיחה ותראו שאין לה קשר לפרשה, ואז נסביר למה הלכנו לפה ונטפל בעניין הזה של החן. כן. איתה בספר יצירה. תמיד אנחנו קוראים את זה בראש חודש. בשיעורים על ראש חודש, על משמעות החודשים, רב צדוק מביא את זה מספר יצירה. ששם ניתן לכל חודש שניתנו בו סימנים. איתה בספר יצירה המליך, כלומר, הפך לגורם הדומיננטי את אות תף, זה האות שמקבילה, כמו שנראה, לשבת, בחן וכולי, יום שבת בשנה, ופה בנפש. בסדר? תמיד כאילו ספר יצירה מגדיר מה האות הדומיננטית, זאת אומרת, מה הבחינה הרוחנית, אותיות, זה לא הסימנים. בסדר? בשפות של הגויים, האותיות הם סימנים להגאים, מבטאים כאילו צלילים, והצלילים את צורות הביטוי, השפה זה צורות הביטוי שעל ידי אנחנו מתקשרים, ומצליחים להעביר אינפורמציה ולפעול פעולות טכניות. בשפה העברית היא לשון הקודש, ככה תמיד היה מסביר מורי ורבי זכר צדיק לברכה, זה הלשון שמגלה את הקודש. כמו שהמקום מגלה את הקודש, בית המקדש, הזמן מגלה את הקודש, שבת, האדם מגלה את הקודש, נשמה, צלם אלוקים, נשמה שנתת בי, קדושת ישראל. בעם ישראל גם, כיוון שהאדם מגלה את הקודש, אז גם הלשון שלו מגלה את הקודש. כלומר, הלשון היא לבוש לתכני קודש, להופעת קודש. זה לא לשון טכנית, זה לא לשון הסכמית, זה הלשון שבה דיבר את הקדוש ברוך הוא עם אדם הראשון. כלומר, זה לשון שהיא מגלה את רצון השם. היא הלשון היחידה שבעצם מהותה היא מגלה את רצון השם. לכן האותיות שלה הן בחינות רוחניות, הן מהויות רוחניות, 22 מהויות רוחניות, שכל אחד מגלה בחינה אחרת בהופעת רצון השם במציאות. זה הכוונה עם לכאות מסוימת, כלומר, נתן מרחב מסוים, מוקדם, לבחינה רוחנית מסוימת. במקרה שלפנינו, בהקשר של המקבילה של שבת בזמן ופה בנפש, או הפה ויכולת הדיבור בנפש, המקבילה שלהם זה האות תף והמושג חן. חן, בסדר? הירושלמי אומר, שלוש חינות הן. חן המקום על יושביו, חן אישה על בעלה, חן מכך על מכחו. זאת אומרת, יש שלושה מצבים, שלוש מציאויות, שבהם אנחנו פוגשים את ההיווצרות של החן. חן המקום על יושביו, המקום הוא מוצא חן בעיני יושביו, גם אם יש בו תנאים קשים, שנאמר, ויאמרו אליו ויאמרו אל אלישע, הנה מושב העיר טוב, והמים מערערים והארץ משקלת. איך אתם אומרים שמושב העיר טוב, אנשי יריחו, אם המים מרים, והארץ משקלת. אלא, מכאן לומד הירושלמי, מכאן שכן המקום על יושביו. גם אם התנאים קשים, האדם יש לו איזה, אני לא מגדיר עכשיו, אבל יש לו איזה חן על המקום. אותו דבר חן אישה על בעלה.
שזה כל ההמצאות שהרווקים מוכרים לי פה, שהם כאילו לוקחים תמונות ומסתכלים על המראה החיצוני, ואומרים, אבל היא צריכה למצוא חן בעיניי, כעלק בעיקה. אז היום נסביר את המושג חן, לא בגלל התמונה, גם, אבל נסביר אותו כי רב צדוק ניצל את ההזדמנות פה והסביר אותו, אז אנחנו לא נפספס הזדמנות כזאת של א', להשתלח בכל לוקחי התמונות, וב' להבהיר מה זה באמת המושג חן, ודרך זה להבהיר גם מה זה מציאת חן. השני זה חן אישה על בעלה. זה לא היופי החיצוני, זה ברור, כי גם במקום, אנחנו רואים המקום, המים מרים והארץ משקלת, בכל זאת האנשים, חן המקום על יושביו. בסדר? והשלישי, חן מכך על מכחו. זאת אומרת, דבר שאדם קנה אותו, אז הוא קנה אותו בגלל שיש לו איזה חן מיוחד. יש לו איזה זיקה, אני בכוונה בורח כל הזמן מלהגדיר, כי אני רוצה שרב צדוק יגדיר. לא שאני אכניס את המחשבות שלי, אבל יש... ולכן אחרי שבן אדם כבר קנה, לקח כתה, קיבל קבלה, אתה אומר לו, זה יפהפה, זה מדהים, זה נפלא. לפני שהוא קנה, אתה אומר לו מה דעתך, מגעיל. אחרי שהוא קנה, בסדר? אבל על הזמן. אשתך לעתיד, בעזרת השם תבוא, תגיד לך, תראה איזה סמלה קניתי, צנועה, חסודה, אבל משהו מגעיל ברמות פסיכיות, בעיניך. אומרת לך, מה אתה אומר? אני אקח את זה, איך זה בעיניך יפה? תגיד לה את דעתך, כי היא אומרת לך, בוא תראה מה קניתי. אתה אומר לה, אשכרה, קנית? מה, שילמת וזה? כן, אומרת לך, בטח, בוא תראה, היה בזול, היה במבצע. אומר לה, יפהפה, נפלא. מה, אני צבוע הרב, מה, אני רמה, אם אני שקרן? לא, אתה לא שקרן, לא שאלו אותך מה, אם אתה היית לובש את זה, או מה אתה חושב על זה. אמרו לך, תגבה אותי. אמרו לך, תשמח אותי, תשמח איתי במה שאני שמחה בו. שמח איתך לגמרי. שמח איתך לגמרי. אתה צריך כאילו להיות מסוגל להשתחרר מזה שהכל הוא מה אתה חושב ואיך נראה בעיניך, ולהצליח להיכנס לראש של בן אדם אחר ולשמוח איתו במקום שלו. כשאתה הולך לרקוד, אם שאנחנו הולכים לחתונות של חבר'ה מפה, לזה אתה הולך. לשמוח איתו בבחירה שלו. כבר שכחת מתי זה היה כפרה עליך. אנחנו זוכרים, נשמה. ודאי זוכרים. בעזרת השם במהרה בימינו, אמן. אמן. זה פנוי? כן. נשמע רב ששלוש החינות מקבילות בדיוק לשלושה דברים שאישה יפה, דירה יפה, כלים מהם. מקום, אני חושב שאתה אומר מקום, זה לא מהם לזה, יש שם מקום, יש שם האדם, ומכך על מכחו, זה לא... זה מתחבר לזה. אז בואו נראה, בואו ניתן לצדוק לדבר. היית בספר יצירה עם ליך עוטף בחן, יום שבת בשנה ופה בנפש, עולם שנה נפש. והיינו שקדושת יום השבת, יש לה שורש באות שהוא מחותמו של הקדוש ברוך הוא, אמת. כלומר ביום האומרת שחותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, זהו מתגלה, השם אלוקיכם אמת והוא רק האמת. והשבת, האות האחרונה שלה היא כמו האות האחרונה של אמת, וזה האות המהותית שהיא לקחה כאילו משמו של הקדוש ברוך הוא. שהוא אות ראשון ואחרון ואמצעי של אותיות. המילה אמת, שזה מהות התגלותו של השם בעולם, זה א', מ', ת', אות ראשונה, אות אמצעית, אות אחרונה. לרמז על זה שהוא היה, הווה ויהיה. כי האות א' מרמז על היה, אתה הוא עד שלא נברא העולם, ולזה פתיחת התורה, שימו לב, לא פתיחת התורה כתובה כמו שקיבלנו, פתיחת התורה מתחילה בבראשית, אבל פתיחת התורה, כלומר מתן תורה, עשרת הדיברות, הוא באות א', אנוכי השם אלוקיך שהוציא לך בארץ מצרים. כי התורה שניתנה בסיני הוא מקודם שנברא העולם, שקדמה 2,000 שנה. זה לא התורה הספר, זה התורה כגילוי רצונו של השם יתברך. תורה כגילוי רצונו של השם יתברך, שיורד למציאות, הופיע במעמד הר סיני, שבועות שהיה לו מזמן, והיא מתחילה באות א', כי היא מתחילה באנוכי, באלופו של עולם, באינסוף. היא התורה שמקודם שנברא העולם. כשנברא העולם כבר זה מצומצם. שקדמה 2,000 שנאמר, והיה שעשועים יום יום. היינו בחינת חוכמה ובינה, שקודם ימי בראשית. כי אורייתא, התורה מחוכמה נפקה. היא באה ממידת החוכמה של הקדוש ברוך הוא, שבה שם בחוכמה יצר ארץ. ועוד תף מרבז על בחינת יהיה, שהוא בחינת העולם הבא לעתיד לבוא. ובאמת קדושת יום השבת, זה מתאים לשיעור של מחר,
הוא השגה מעין עולם הבא. כי שלושה שמות הקדושים, אני, אתה, הוא, מרמזים על היה, הווה ויהיה. בסדר? אני מרמז על היה, בסדר? אתה, הוא, מרמזים על היה, הווה ויהיה. והמה, נגד שלוש סעודות שבת, כרגיל אצל רב צדוק. אני הוא בחינת התגנות מלכות שמיים, זה התגלות במציאות, אנוכי, ענה נפשי כתבית יהבית, זאת אומרת אני מתגלה במציאות, ובבחינת התגלות מלכות שמיים, כנגד סעודת ליל שבת קודש, הוא, זה הנסתר תמיד, דעתיק הקדישה, הופעת הכתר העליון, שהיא מעל לכל המציאות, כנגד סעודת שחרית, שבה האור הוא מאיר בכל עוצמתו, ואתה הוא בחינת זעיר אנפין, כנגד סעודה שלישית, שזה אתה אחד ושמך אחד, זה הנוכחות הנוכח עם עם ישראל, נמצא עם עם ישראל, יעקב אבינו. ובחינת הוא מרמז על יהיה, לעתיד לבוא. כי בכל מקום שנזכר ביום ההוא, מרמז על העתיד לבוא. כי הוא דע עתיקה. וביום השבת, השיא של השבת, מופיע בחינת עתיקה. מה עשה רב צדוק עד כאן? הוא כאילו שבר מהמושג מהמליך אותת בכן, והוא הסביר את את הקשר שבין למה עוטף קשורה לשבת. למה עוטף קשורה לשבת, בסדר? אמת שבת. תף תף. עכשיו, זה לא קשר טכני, זה לא קשר דקדוקי. לא מסביר, כי באופן מהותי, כי בשבת יש התגלות הכי עליונה של הקדוש ברוך הוא במציאות. בסדר? לכן יש לה את התף מהאמת, שהאמת זה התגלותו של הקדוש ברוך הוא. וזה שלושת הצדדים, המילה האמת היא מלמדת על שלושת המדרגות של הופעת השם. עבר, הווה, עתיד, היה, הווה, יהיה. שלושת המידות שלו גם. חקל תפוחים כזה, סעודת ערבית, שחרית, סעודה שלישית. כל המשלוש הזה, השלושה האלה שחוזרים על עצמם, זה כאילו זה כל רצף מדרגות ההתגלות האלוקית. מי המדרגה העליונה ביותר? הוא נסתר, כתר, ומעל הראש, תיק הקדישה, שבת בבוקר, אברהם אבינו, בסדר? ועד המדרגה נוכחת, אתה, אתה אחד ושמך אחד, אתה, יעקב אבינו, שזה חי בעם ישראל. בסדר? זה החלק הראשון. עכשיו הוא מסביר, בואו הוא הסביר את התף, ואת הקשר בין התף של אמת לתף של שבת, ואיך התף של אמת היא מביאה איתה גם את א' מהם תף, היה ויהיה. בסדר? מגלת המדרגה החילונה שזה בשבת. עכשיו הוא מסביר את למה התף של שבת והשבת בשנה והפה בנפש הם קשורים למושג חן. ובעיקר בשביל החלק הזה רציתי ללמוד את העניין הזה איתכם, כי זה יעזור לנו גם להבין את חטא המרגלים. לא, זה לא כתוב במפורש כאן, אבל מי שילמד את א' וב' יבין איך המושג חן קשור להבנת החטא של המרגלים. ובחינת חן, הונח על עניין שהוא למעלה מתפיסת האדם. הנה ההגדרה הבסיסית שרב צדוק מחדש כאן. בואו נקרא את כל הטקסט ברצף, ואז נחזור לפענח אותו, ואז יובן למה הוא נתן את ההגדרה הזאת. בסדר, עכשיו הוא ייתן שלל דוגמאות שהמקרא משתמש במושג חן, וזה הכל נקשר בצורה כזו אחרת להגדרה שהוא נתן כאן. כמו שנאמר, ונוח מצא חן בעיני השם. ואיתה במדרש, שאומר, אמר הרב אבא בר כהנא, ויום אלו כי ניחמתי כי עשיתים ונוח מצא חן, את מהה. ככה אומר המדרש, את מהה, זה לא כתוב לפניכם, אני מקריא את המדרש השלם. אפילו נוח, שנשתייר מהם, זה מדור המבול, לא שהיה כדאי. אלא מצא חן, כן? לא שהיה כדאי, אלא שמצא חן. אז רואים שמציאת חן, זה לא מצד המדרגה של האדם. זה על אף המדרגה של האדם. אפילו נוח שנשתייר מהם, לא שהיה כדאי, אלא שמצא חן. באמת המפרשים שמה, למה המדרש אומר את מהה? כי הוא אומר, למה אתה אומר כאילו ניחמתי כי עשיתים? יש לך את נוח. אלא שמצא חן לפני משורת הדין. ופה, הנה, המתנות כהונה שהוא מפרש את המדרש הזה, הוא מביא בדיוק את הירושלמי שדיברנו עליו. שזה גם הגמרא בסוטה. חן אישה על בעלה,
חן מקום על יושביו, אף על פי שאינו כדאי. כלומר, גם אם המקום הוא על הפנים, אנשים מתגעגעים אליו. למה? כי יש איזה, איך הוא קרא לזה למעלה? עניין שהוא למעלה מתפיסת האדם. זה הדוגמה הראשונה. דוגמה שנייה, כמו שאמרו, אסתר ירקרוקת הייתה, וחוט של חסד משוך עליה. הנה הוא אומר, היינו לא רק מצד היופי, רק נשיאות חן. כאן ההוכחה שמציאת חן זה לא יופי. בסדר? זה לא מראה חיצוני בכלל. הפוך. היופי זה המישור החיצוני. ונשיאת חן זה משהו למעלה מתפיסת האדם. זה משהו שהוא לא מובן גם לך. שייכות? שייכות שהיא לא מובנת אפילו לך. בלתי מובנת. וכמו שנאמר, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. וכמו שנאמר במשה רבנו עליו השלום, ומדב ואבי ודא איפה, כי מצאתי חן בעיניך. מה, הקדוש ברוך הוא הסתכל על הלוק של משה רבנו? כי עליכם. כי אצל משה רבנו עליו השלום נאמר, ותרא אותו, כן יש ראייה, ותרא אותו כי טוב הוא, מיד בעת לידתו, שלא מצד בחירתו, דהיינו, מצד מציאת חן בעיניו יתברך. משה מצא חן בעיני השם, בסדר? לא מצד מדרגתו הבחירית, כי זה היה בעת לידתו. שלוש דוגמאות, נוח, אסתר, משה, שבכולם יש שימוש במושג חן, ואת כולם משרשר רב צדוק על בסיס אותו דבר. זה לא מצד הבחירה של האדם, זה לא מצד המדרגה האישית של האדם, זה מצד משהו אחר שקיים שם. עכשיו הוא הולך עוד צעד, והוא מסביר את זה, את קדושת עם ישראל ככה. הוא כמו כן בחינת קדושת ישראל, כמו שנאמר, מצא חן במדבר. הפטרה של היום השני של ראש השנה, כה אמר השם, מצא חן במדבר, עם סדר ידי חרב, הלוך להרגיעו ישראל. מצא חן במדבר. ומקודם זה נאמר, בירמיהו, בעת ההיא נאום השם, אני אהיה לכם לאלוהים, והמה יהיו לי לעם. הנה שייכות, זיקה. ואמרו זיכרונם לברכה, זו, קרי, אני אהיה להם לאלוהים, ואתם תהיו לי לעם, הלי הזה, הלכם ולי הזה, זו, מעלה יתרה בין ישראל הגרים. דאילו בישראל כתיב בי והייתי להם לאלוהים והם היו לי לעם. זיקה הדדית. ואילו בגרים כתוב, ויתם לי לעם ואנוכי אהיה לכם. שבישראל, שימו לב להגדרה החוזרת, הם להשם גם בלי בחירתם. וכמו שנאמר, חי אני נאום השם, אם לא ביד חזקה, הם לא חליכם. והפוך על הפוך, זהו רק מצד מציאת חן דברך, בעיניו יתברך. לכן הוא מולך עלינו ביד חזקה. כמו שנאמר, כי אח עשיו ליעקב, ואוהב את יעקב ואת עשיו שנאתי. וכאומרם, זיכרונם לברכה, חכמים, תחזי מה בין פושעי ישראל לנביאי אומות העולם, שזה הדוגמה שהגמרא מביאה שם, זה בלעם. עכשיו מוסיף עוד נדבך, וקדושת יום השבת הוא גם כן רק מצד מציאת חן. למעלה מן העשרה, כמו שנאמר, כמו שאומרים, חמדת ימים אותו קראת, אתה קראת. מצד חמדה, מצד שהשם חמד את היום הזה. וכמו שנאמר, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, ותרגומו של ויחל, בסדר? תרגומו וחמיד, מלשון כיליון נפש. זה מביאים את זה, הרקנתי, הברבנה, רבי יצחק הברבנה, בעל התורים, הם אומרים שהתרגום של ויחל, זה לא קילה מבחינת ציום, אלא מלשון כיליון, כמו כיליון נפש, לחמוד. והשפת אמת משתמשת, משתמש בדבר הזה, באותו, ממש באותו פירוש. על בסיסם, השפת אמת משתמש בזה. מה קיבלנו פה במבנה בכלל של הטקסט? לפני שאתם מתנפלים עם השאלות שלכם. קודם כל, בהבנת המבנה, מה הוא עשה? בסדר? הוא הסביר בנדבך הראשון את שלושת המדרגות שקיימות בשבת, שהן גם שלושת המדרגות במילה אמת. מ-א', השורש, עד העבור בעמם, ועד הטף, יהיה, בסדר? הראה את זה בשבת, שם את זה בצד. שימו לב שגם שם הוא אמר, השיא, הלב, המדרגה הכי עליונה, זה מדרגה, מדרגת הקטם, מדרגת עתיק הקדישה. זה מדרגה שהיא מעל ההשגה האנושית. עכשיו הוא עבר לבחון את המושג חן, והוא פותח בהגדרה שבחינת חן זה לא משהו פיזי.
זה לא משהו הכרתי, זה לא משהו בחירי גם. זה משהו שהוא, על עניין הוא שהוא למעלה מתפיסת האדם. בתוך התודעה האנושית, מרחשש, מסתובב, פועל, מרכיב עניין שהוא למעלה מתפיסת האדם. שלב א', נוח, אסתר, משה. תכף נחזור ונקרא את הדברים בפנים. שלב ב', הוא עובר מאישי, מפרסונות, למהויות. קדושת ישראל היא בנויה על זה, אדם, וקדושת השבת בנויה על הדבר הזה. שני בנויים על אותו עיקר, על העיקרון הזה, על החן הזה, על משהו למעלה מן ההשגה. בסדר? בסעיף א', לפרשה הזאת, במאמר א', יסביר רב צדוק שזה מה שלא היה אצל המרגלים. שהם היו חכמים ולמדנים וידענים והכל, אבל בנקודה הזאת של האמונה השלמה, ככה הוא קורא לזה. האמונה השלמה, האמונה שגם אם אתה לא הגעת בהשגתך לדברים, גם אם אתה חסר לך משהו, גם אם אתה לא במדרגה, זה אמונה שלמה, זה להכיר שמעל ההשגה שלי, מעל המדרגה האישית שלי, יש מדרגה יותר עליונה, שהיא פועלת את הדברים, שהיא מכניסה אותנו לארץ, שאני צריך להאמין בה מאמונה שלמה, גם אם אני לא במדרגה. הפוך. עם ישראל לא היה לגמרי במדרגה, היו שקועים במתת שערי תומה, וראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, אומר רב צדוק תמיד, קריעת ים סוף מצטט את הזוהר, בעתיקה טליה, זה התגלות העליונה ביותר של עתיקה לשפחות, ראתה שפחה על הים, למה? כי זה לא מצדך. אבל המרגלים היו כל כך חכמים, כל כך אינטליגנטים, כל כך עשי הטופ של עם ישראל, שיש לך שם תקיעה. שאתה לא מוכן לקבל, שיש משהו שהוא לא, הוא מעל מדרגתך. ממילא הם אמרו, אם אנחנו לא במדרגה, עם ישראל בטח לא במדרגה, אין מה להיכנס. ואם ניכנס, אז יחליפו אותנו. לא נכנסים. השורש של סעיף א' מוסבר כאן דרך מושג החן. כאן רב צדוק כאילו בודד אותו והוא מטפל בו כמושג בפני עצמו. אבל הוא באמת מתכתב עם מאמר א', שאומר שהכרת החן הזאת, זאת אומרת, הכרת ההשגה שהיא מעל התפיסה, היא מעל המדרגה האנושית, היא האמונה השלמה והיא מה שהיה חסר למרגלים. עכשיו הם כל כך נשאלו בקצרה, ואז נחזור נקרא עוד פעם את הטקסט בפנים. כן. השני זה רק פינתי, אם זה ואיכל תרגומו וחמיד, אז למה זה ב' ולא את? ביום השביעי ולא את האנושית? כי ביום השביעי, במידה הזאת השביעית, ביום השביעי, הופיע החן האלוקי, הופיע שיח חמדה האלוקית, שהשם מלך בעולם, ואחל אלוהים ביום השביעי הראו, קילה את זה לפני היום השביעי, אבל זה הכוונה, שיא הופעת רצון השם, שיא החמדה שלו, שיא אהבתו את המציאות, על אף צמצומה ומוגבלותה, מתגלה בתפר הזה שבין שישי, הבריאה, לבין שבת, שהיא הופעת השגתו הכי עליונה, המדרגת התגלותו הכי עליונה, עתיקה. כאילו שהתגלה ביום השביעי, נכון, ביום השביעי. כן. סגור. הנשיאת חן שלא הייתה למרגלים, זה היה בעם ישראל או בארץ? בארץ. בארץ. הם לא היו מסוגלים להבין שאפשר להיכנס לארץ, על אף שאתה לכאורה לא במדרגה הראויה. כמו שכשיצאת ממצרים, לא היית ראוי לצאת ממצרים, בכל זאת השם התגלה אליך, גאל אותך, הוציא אותך, ככה גם אם אתה חושב סובייקטיבית שאתה לא במדרגה, השם יכניס אותך לארץ ויכבוש אותך לפניך וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אז גם לעם לא היה. לכן הייתה קריאת ים סוף בכניסה לארץ. ספר יהושע, מעבר מעברות הירדן, כמו קריאת ים סוף היה, עמד שם, נכון? המים הגיעו מהצפון, נעמדו. בדיוק אותו דבר, אתה נכנס לא בזכותך, לא בכוח מדרגתך, לא בצדקתך, השם אלוקיך מכניס, אלא לקיים את השבוע לאבותיך. מה? מכוח החן שהם מצאו בעיניו. אז גם לעם לא היה חן בארץ, כי הם התיישרו לדעת המרגלים? לחינם, היה חסר להם בנקודה הזאת, ודאי, בטופ של העם התגלה המקום הבעייתי גם של העם. רק העם, איך שהם חטפו את המכה, הם ישר התעוררו חזרה, רב צדוק אומר את זה, אדמור הזקן אומר את זה בסוף חפתת. איך שהם חבלו את הסתירה, ישראל מאמינים, בני מאמינים, הם סילקו את הסתרה אחר, סילקו את היצר הרע,
אמרו, איננו עלינו. זה לא כאילו צביעות, זה לא כאילו, חטפת כף, עכשיו אתה מתעורר. זה רק המכה הזאת, צריך לסלק את הסיטרה אחרה, את הנפש הבהמית, את החשיבה החומרית, וכאילו לפתוח אצלם את המוכנות להתמסר. בואו נקרא עכשיו בפנים את הדברים במילים, אחרי שראינו את ה... כל כאן כאילו חטא, המאמר הוא ממשיך, יש לו המשך פה, אני לא בכוונה גזרתי אותו, כי רציתי להתמקד בנושא הזה. אומר רב צודק, ובחינת חן, שנאמר בהתחלה, בסדר, אם לכאות תף בחן, בחינת חן, הונח, המושג הזה משמש לעניין שהוא למעלה מתפיסת האדם. ולכן גם כשמשהו מוצא חן בעיניך, זה לא בגלל ההגדרות, ולכן לפעמים אתה לא יודע להסביר למה זה מצא חן בעיניך, אבל ככה לא יודע. כי באמת, באמת, באמת העניין של חן הוא משהו פנימי בלתי מוסבר שההשגה, התפיסה האנושית הרגילה לא יכולה להסביר אותו. זה משהו מאוד פנימי, מאוד עמוק, הרבה יותר עמוק מההסברה הרציונלית, או בלשונו של רב צדוק, למעלה מתפיסת האדם, למעלה ממה שיכול להיות מוסבר לתפיסת האדם, ותפיסת האדם יכולה לתפוס. כמו שנאמר, ונוח מצא חן בעיני השם, והיית במדרש, שגם נוח לא היה כדאי, לא שהיה כדאי, אלא שמצא חן, כלומר זה היה מצד השם ולא מצידו. מצידו, נוח לא היה אמור לא עלינו להינצל. אלא שהשם מצא חן בעיני השם. כשהתורה אומרת, ונוח מצא חן בעיני השם, היא התכוונת לומר, ונוח מצא חן בעיני השם, על אף שמבחינה בחירית, מבחינה אישית, מבחינת הבחירה החופשית שלו, הוא לא היה שם. כאן המקור הזה הוא מלמד שמציאת חן, זה כאילו הופעת רצון אלוקי, שהוא מעל הסדר האנושי הרגיל. זה כשמשהו מוצא חן בעיני השם. הוא כאילו רוצה בו, בוחר בו, מחיה אותו, על אף שמבחינת הסדר ההגיוני האנושי, לא אמור לעשות את זה. זה שימו לב, המקור הראשון שרב צדוק מביא, זה כאילו השם, משהו מוצא חן בעיניו. כלומר, הוא מייחס את החן קודם כל במקור. הוא אומר במובלע, הפעם הראשונה שהחן מופיע, זה ביחס להשם. כי זה למעלה מתפיסת האדם. אז מה המקור של זה? רצון השם. עכשיו הוא יורד קומה בהופעה, ואומר על אסתר, זה לא מצא חן בעיני השם, זה מצא חן בעיני אנשים. הוא צועד עוד צעד קדימה, אתם איתי? הוא כמו שאמרו, אסתר ירק רוקת הייתה. מבחינת היופי החיצוני שלה לא עמדה בקריטריונים, אלא חוט של חסד משוך עליה, היה עליה שפע של חסד אלוקי, והיינו לא מצד היופי, רק נשיאות חן. כמו שנאמר, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואה. כאן החן הוא כבר לא משמש ליחס, הסברת היחס בין האלוהים לבין האדם, ונוח מצא חן בעיני השם, אלא להסברת מה אנשים רואים באדם. אבל שוב הוא אומר, זה לא המראה, לא, הוא אומר את זה במפורש, לא מצד היופי החיצוני. אלא אותו חן שיכול להימצא בראייה האלוקית את הדבר, גם אם הדבר מצד עצמו הוא לא ראוי, אותו דבר יש לאדם שנברא בצלם אלוקים כלפי אדם שנושא חן בעיניו. זה כמובן צריך להיות אדם כמו אסתר, שיש לה את החן הזאת. זאת אומרת, לאסתר היה משהו, איזה עומק פנימי, איזה איכות פנימית, שהיא מעבר להגדרות האנושיות החיצוניות, וזה מה שראו כל רואה. בסדר? כאן המושג חן עבר ממערכת יחסים אלוהים-אדם, למערכת יחסים אדם-אדם. וכאן זה הפך להיות משהו שהוא בתכונת האדם שנושא חן. שרב צדוק מקפיד להגיר, היינו לא מצד היופי, כי מצד היופי הייתה ירק רוקת. רק נשיאות חן שבאה מזה שחוט של חסד משוך עליה. חוט של חסד זה שפע חיות מהשם, שפע של רצון אלוקי, גרם שהיא יש לה חן, והיא נושאת חן בעיני כל רואה. כלומר, אנשים רואים את המשהו שהוא למעלה מתפיסת האדם. זה לא קשור לצדקותה של אסתר? זה לא קשור ל... צדקותה של אסתר? בטח קשור לצדקותה של אסתר, חוץ שחסד משוך עליה. כי היא זמנה... אבל זה עמוק, צדקותה של אסתר, היא גילתה בה את החן.
זה לא צדקותה עושה את החן הזה, צדקותה של אסתר היא גילתה בה את החן הזה. אז זה הכי בולט, הכי יסביר את זה, תסתכל מיד אחרי זה, כמו, הוא מחבר את אסתר ומשה, תשימו לב חיבור מעניין שהוא עושה, הוא כמו שנאמר, וכמו שנאמר במשה רבנו עליו השלום, ובמי ודאי פה, כי מצאתי אני חן בעיניך, אני ועמך. בגלל עמך הוא יעשה אחרי זה, הוא מיד ידבר אחרי זה על קדושת ישראל. בסדר? תן לי את העת רגע. בגלל עמך הוא ידבר מיד אחרי זה בחלק השני על קדושת ישראל. פה הוא מתמקד במשה, בעני. לגבי משה אני, כי אצל משה רבנו עליו השלום נאמר, ותרא אותו כי טוב הוא. הנה ההגדרה מה זה חן. טוב הוא. טוב לא טוב בהתנהגות, כי טוב הוא מיד בעת לידתו, הוא לא עשה כלום. שלא מצד בחירתו, זה המילים החשובות, שלא מצד בחירתו, לא מצד תפיסת האדם. היינו מצד מציאת חן בעיניו יתברך. שאומרים על משה ותרא אותו כי טוב הוא, הוא מצא חן בעיני השם. עוד פעם הוא חוזר לדוגמה, אדם אלוהים, אלוהים אדם. אבל זו דוגמה משולבת, כי זה אדם אדם ואדם אלוהים ביחד. זה אדם אדם כי זה ותרא אותו יוכבד כי טוב הוא, ואז האדם אלוהים אומר רב צדוק, כי זה לא מצד, מה אתה אומר טוב? טוב זה מי שעושה מעשים טובים. אומר לא, יש טוב שהוא מגדיר את המדרגה המולדת שלך. היינו מצד מציאת חן בעיניו יתברך. משה נולד טוב כי הוא מצא חן בעיני השם, כי השם רצה לגלות בו את מדרגתו של למעלה מתפיסת האדם. לכן הוא זה שיוכל להביא את כתר, הוא זה שיוכל להביא את התורה, הוא זה שנשמתו תוכל להכיל את מדרגת אור אין סוף הכי, הכי עליונה. כי הוא מצא חן בעיני השם, ויוכבד רואה את זה. תראו שאצל משה, אצל נוח, זה נוח מצא חן בעיני השם. אצל אסתר, זה אסתר בעיני כל רואה, זה אדם אדם. אצל משה, רב צדוק מחבר זה שניהם ביחד. משה מצא חן בעיני השם, לכן הוא נולד טוב, זה כל כך עמוק, וחי אצלו, ותרא אותו כי טוב הוא, אדם יכול לראות את זה. תראו את הגאונות של רב צדוק, איך הוא לוקח שלוש דוגמות, כאילו אקראיות, שהמילה חן מופיעה בהם, ואצל משה בכלל לא כתוב חן, כתוב טוב, הוא משרשר אותם, ובונה את ההבנה המדורגת. מקור החן, הוא בא השם יתברך. ככה הוא אומר על נוח וככה הוא סוגר במשה. מקורו במבט האלוקי על האדם. וזה שהשם שם בו, מגלה בו, מראה בו, רואה בו את האלוקיות שלו, את האינסופיות שבו. זה לא נשאר בממדים המיסטיים של המציאות, זה מתרגם למערכות יחסים בין אנשים. אדם שהוא מלא חסד, אדם שהוא מלא טוב, בסדר? רואים את החן שלו. ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. ולכן מציאת חן שהרמב״ם מדבר עליה, שמדברים כל הרווקים, זה לא התמונה וזה לא המראה החיצוני. זה לראות את החסד שבה, את הטוב שבה, את המשהו שהוא מעבר למראה החיצוני. את משהו מעבר לאקסלים ולרשימות מקולת שאתה בא איתם כדי למצוא את מי שאתה מחפש. בסדר? זה בדיוק המעבר, לכן מקורו המקור הראשון זה בנוח, זה ברצון השם. זה כן יורד לתוך חיי האנוש. ותהי אסתר נושאת כל בעיני כל רואיה, וחלק מרואיה הם לא היו בדיוק אפויים. המקור והגילוי השלם של זה, זה משה רבנו, בחיר האנושות. שהוא מצא חן בעיני השם, עליו שזה לא כתוב. זה כתוב בשפה אחרת, ותראה אותו כי טוב הוא, אבל זה טוב שניתן לראות אותו. משה רבנו. בסדר? זה בא בסתירה להתחלה. למה כפרה? כי זה למעלה מתפיסת האדם, ואחרי ברור. זה אנחנו מבררים שככל שאתה דבק בקדוש ברוך הוא, אתה תמצא חן בעיני הסובבים אותך. במשהו למעלה מתפיסת האדם. והם לא יוכלו להסביר, והם לא יוכלו להסביר למה זה... אז מה אתה עונה למרגלים? אז למה באים בתלונה למרגלים? אמונה, בטח אמונה באו באינסוף. אבל זה עלה. אתם, שאתם אנשים כאלה גדולים, שרב צדוק מצדק שם במדרש, שמשה עבר אחד אחד ואמר לו הוא ראוי, והשם אמר לו כן, ראוי, עבר איתו, משה לא בחר סתם, שלח לך אנשים ויכו לזה, שלח לך לזה ותאמרו אליי, ותבוא אליי, בספר דברי כתוב, ותבוא אליי ותאמרו, נשלחה אנשים. זה לא שהוא עשה את זה מהצד. משה לא היה, הוא היה מדוע, וכל אחד אמר, אמר לו, זה השם, מה תעודת זהות, בדק, אומר, ראוי, תעודת זהות, ראוי.
והיה אחד אחד ראוי. זה הסכנה הגדולה של אנשים גדולים, שהם כל כך גדולים, שהם חושבים שהכל תלוי בבחירתם. והם לא יכולים להתבטל בפני השם. הם לא מצליחים להתבטל בפני השם ולהגיד, וואלה, בסדר, זה המדרגה שלי, נכון, אני מצד עצמי מרגיש לא ראוי, אבל השם יתברך אומר להיכנס לארץ, קדימה, קדימה יסתער. רק יהושע בן נון וכלב בן יפונה, שהם והתחזקו ויקחו מפרי הארץ, שהיה להם יראה, הם הכירו ביד החזקה של השם והם התחזקו, התגברו על עצמם, מימשו את מידת היראה שלהם, הם הצליחו להרים את הפירות, הם הצליחו להביא את, לראות את מה ששלחו אותם לראות, לראות את טוב הארץ. תראו גם מה שכתוב שם, למצוא את החן של הארץ, לראות טובה הארץ מאוד מאוד, זה מוצאת חן. זה מה שהמרגלים, לכן זה מה שאמרתי שפה בטקסט של רב צדוק לא כתוב שום קשר לפרשת המרגלים, אבל זה הסיפור. שהארץ לא מצאה חן ביניהם, למה? כי הם הסתכלו דרך הקטגוריות המאוד גבוהות של בחירתם החופשית, של מדרגתם האישית, ולא דרך העיניים של האינסוף ברוך הוא. שבשביל זה אתה צריך להתבטל, לבטל את ראייתך בפני ראייתו. אז אפשר לעבוד על זה. ברור. הוא גם מכניס אותה מהנגב. יבס, בטח. בא לך אחת סנון לגמרי. הפוך מכל הז'ורנלים שגדלת עליהם אח שלו, בסייר. רק צריך לצבוע שיער בלונדיני. נגב, נגב, מנוגב לגמרי מכל דבר. ככה חזל אומרים, נגב מלשון מנוגב. יאבס, רבל על הזמן, רבל על זה אנחנו נכנסים, מה זה? מה זה הדבר הזה? לכן כתוב על כלב שהוא הלך לחברון, כדי להתחבר לאינסוף. דרך האבות, למה? כי דרך האבות, דרך תיקון המידות שלהם, חסד, גבורה, יראה, ענווה, אמת, להתחבר לאינסוף. לקדוש ברוך הוא שלח אותנו, אני שליח. זה מה שעשרת המרגלים, אלו הם סוגי מסוד, דווקא בגלל שהם היו אנשים גדולים. זה מה שרב צדוק מסביר, מאמר א', שמראו את השיעור מלפני תרפפו, אני צריך ללמד אותו מחדש, קראתי, ראיתי שאני צריך להסביר אותו, ללמד את זה מחדש. ברמת האדם אדם, אז מה בסוף יוצא שההבדל בין חן ליופי? בסוף האדם שצופה, לא, האדם שצופה. מה עכשיו? מה אתה ליצן? לא הקשבת מה אמרתי? האדם שצופה בסוף לא יודע בטח שכן! הוא צופה לי פנימה, מה זה? הוא צופה לי פנימה, לא יודע. מה זה הוא לא יודע? הוא לא צריך לדעת, הוא צריך להרגיש. לחיות את הזה. זה בדיוק הדבר, הוא צריך לבוא ככה, ולא להסתכל כל הזמן על הנזם שלה או על הדבר הזה, ולשמוע, לראות את הטוב, לראות את החסד, כתוב פה מפורש, שאתה יכול לשאול שאלה כזאת. שמרחם, אם לא זה, אם לא היה פה צילום, הייתי זורק אותך מהחלון. כפרה עליך, תגיד תודה שאני לא אומר את השם שלך ומבזה אותך מול כל אלה שנכנסות לבחור להם חתן. אני שואל. ברור. אני שואל מבחינת מי שמסתכל, הוא לא יודע להגיד אם זה חן. אם הוא אדם חיצוני, הוא רואה חיצוני. אם הוא כמו יוכבד, אם הוא מבין מה זה חן, אם הוא מבין שהאדם זה לא המראה החיצוני שלו, אלא החן שלו, הוא רואה את הטוב, הוא רואה את החסד. ותראה אותו, כי טוב הוא. כי טוב הוא, כי בעל חן הוא. בעל חן הוא, יש בו מימד פנימי, שהוא למעלה מתפיסת האדם, שהוא לא ייכנס לך לא באקסלים, ולא ברשימות, ולא במראה החיצוני, ולא ברזומה באיזה יחידה הוא היה, ולא כמה שנים הוא למד בבוגרת. לא ייכנס בכלום. זה המשהו שהוא מעבר, שהוא עומק העניין, שהוא מה שהשם רוצה בו. בסוף זה בעל כורחו, כאילו... בעל כורחו של מי? של הצופה, של מי שמסתכל. מה זה בעל כורחו? זה הפוך, זה... זה חן בין, אבל שתיהן זה לא משנה. מה זה בעל כוחו? יש בזה, ואני מסכים איתך שיש בזה מימד, צד של בעל כוחו זה, אבל זה הכוונה, זה למעלה מתפיסתו. זה לא מה שהוא רוצה לראות בדבר. זה מה שבאמת יש בדבר. מה שבאמת יש בדבר. הרב, סתם גוי שמסתכל עכשיו על אסתר, מה הוא רואה? הוא לא יודע מה הוא רואה, הוא מרגיש שיש בו, הוא רואה יופי פנימי, הוא רואה משהו שהוא מהמם אותו. הוא לא מצליח להסביר לעצמו למה, כי אחרי זה הוא הולך הביתה, והוא אומר לה, בונה, היא מכוערת, היא רקרוקת. אבל תשמעי, מדהימה המלכה הזאת. והוא לא מסוגל להסביר למה. כי זה למעלה מתפיסת האדם. הוא מבין שזה, הוא לא תופס את אתה זה. אתה חזרת לשמעת מה אמרת? הוא מבין, לא. הוא מרגיש, הוא לא יודע להסביר לעצמו את זה.
לכן באמת, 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 בסוף, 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 שאתה אוהב אתה, התשובה הכי טובה לזה שאשתך היו שואל אותך, אתה אוהב אותי, אתה אוהב אותי באמת. אתה אומר לה, כן. היא אומרת לך, אבל למה? מה אתה צריך לענות לה? ככה. ככה זה חן, זה מציאת חן. אבל זה לא ככה שטחי של הילדים, ככה. זה ככה. שרי העם, שככה לו. למה השם ברא את העולם? ככה. ככה נשבר אצלנו שולחן בפורים, אחד הרב שיקור, כאילו הגיע כולו מלא איזוזי, אמר, למה השם ברא את העולם? ככה, בום, מכה על השולחן. למה השם ברא את העולם? ככה, איזה 10 פעמים אמר את זה במכה ה-11, נשבר השולחן, אשכר נשבר, התפרק לשניים. ברוך השם. וכמו כן, בחינת קדושת ישראל. בזה טקסטואלית הוא מסביר את אני ועמך, אצל משה הוא הסביר את אני, ועכשיו הוא מסביר את עמך. ברמה התוכנית, הוא קופץ קומה יותר פנימה, והוא לוקח את הקדושות המהותיות בזמן ובאדם, ישראל ושבת, ומסביר אותם על בסיס אותו עיקרון. אותו עיקרון שהתגלה בגדולי עולם, נוח, אסתר, משה, הוא מתגלה בעמו של משה, הוא מתגלה במי שמשה מצא חן בעיני השם כדי לגאול את העם הזה. אז זה נמצא גם בעם הזה שהוא גואל. כמו שנאמר, מצא חן במדבר. מה? עם שרידי חרב. המציאה של עם שרידי חרב, שעליו שהם שרידי חרב, עליו שהם באמתי שערי תומה, הוא גאל אותם, הוא בחר בהם, הוא מחיה אותם, זה מצא חן. ומקודם לזה נאמר, בעת ההיא נאום השם אני יהיה לכם לאלוהים, והם יהיו לי לעם. ואמרו זיכרונם לברכה, זו מעלה יתרה בין ישראל, בין כלל ישראל לגרים. זה המסכת שלנו, פרק רביעי. דילו בישראל כתיב בהו, ביחזקאל למד זין, כמו בירמיהו, והייתי להם לאלוהים והם יהיו לי לעם, ואילו בגרים כתיב, בירמיהו למד, בחף ב', לפני הפסוק שהוא מצטט בעת ההיא, והם מה יהיו לי לעם, ואילו בגרים כתיב, והייתם לי לעם ואנוכי אהיה לכם. שבישראל, שימו לב מה הוא מגדיר, הם להשם גם בלי בחירתם. זה לא מתחיל מבחירתם. הגר, הוא בוחר בהשם, ולכן השם בוחר בו. בישראל השם בוחר בישראל, וממילא הם בוחרים בו. זה ההבדל, שחת קידושין. אצל הגר הכל מונע מבחירתו. הוא בוחר בהשם, וכיוון שהוא בוחר בהשם, הוא מגלה את בחירת השם שבו שהייתה נסתרת ממעמד הר סיני שנשמתו עמדה שם וגופו לא עבד שם. בישראל זה הפוך, שבישראל הם להשם. הם להשם גם בלי בחירתם. הגר הוא בוחר בהשם לא לאלוהים, בסדר? הוא בוחר בהשם לא לאלוהים, וממילא השם בוחר בו. מכניס אותו לתוך כלל ישראל. בישראל לא. ישראל קודם כל, השם להשם בלי בחירתם. כמו שנאמר, חי נאום השם, אם לא ביד חזקה, הם לא חלכים. זה לא כפייה. זה טבע. אם לא ביד חזקה, הם לא חלכים, מצד שמצאתם חן בעיניי, ומציאת חן, זה לא וואלה, מגניב, נחמד, מעניין אותי. זה הבחירה האנושית. זה שמה אני מוטבע הרצון האלוקי, ובזה אני רואה את הרצון האלוקי האינסופי. כמו שנאמר, כי יחס אב ליעקב, ואוהב את יעקב. אהבה בלא טעם, מסביר רב צדוק באין ספור מקומות. וכאומרם זיכרונה ולכה, תא חזי, יכול אדם להיות מפושעי ישראל, במדרגות הכי נמוכות. בסדר? והוא יותר מנביאי אומות העולם, בלעם. כי בלעם זה עניין בחירי, ופושעי ישראל, גם אם הם פשעו ברובד הבחירי, הם מוצאים חן בעיני השם, בגלל אהבה בלי טעם. ואותו דבר שמופיע באדם, מופיע בזמן. וקדושת יום השבת הוא גם כן, רק מצד מציאת חן, למעלה מן השגה. למעלה מן השגה, כמו שאומרים, חמדת ימים אותו קראת, חמדת אותו מצד חמדה. למה הוא היום הנבחר? כמו שנאמר, ויחל אלוהים ביום השביעי, ותרגומו וחמיד. וככה אמר השפת אמת, שויחל אלוהים זה מלשון קלה. קלה וחתן, מלשון כליון נפש. מלשון החלה, קלה שיש לה כליון נפש למקום. אבל פה הוא אומר, זה לא מצד הקלה, כנסת ישראל אל השם, אלא מצד השם אל העולם, מצד השם אל הזמן, מצד השם להתגלותו בשבת. חמדת ימים אותו קראת.
לכן חמדת זה מציאת חן למעלה מתפיסת האדם. מחמד. ככה זה בזמן, זה במציאות הזמן, בשבת, ככה זה בעם, וככה זה בגדולי עליון שדרכם אתה מבין את המדרגה הזאת. זה חוזר ומסכם לכן, ובחינת חן, הוא נח על עניין שהוא לא נובע מהראייה האנושית הפיזית, הוא לא נובע ממה שאני תופס בו בהבנה שלי, בראייה הנפשית שלי, אפילו לא בקטגוריות הפסיכולוגיות הרוחניות שלי, אלא בקיומו של מימד שהוא למעלה מתפיסת האדם כתוצאה מהופעת רצון השם, וביכולת שלי לראות את המימד הזה. המקום הכי בולט שזה הופיע משה רבנו, המקום שאחריו שהוא מופיע באפילו גוי יכול לראות אותו זה אסתר, בסדר? המקום הכי מוצג שזה מופיע, כנסת ישראל. מצא חן במדבר. והמקום שכל יהודי פוגש אותו כל זמן, שבת. לכן בשבת, אם אתה, זה לא מצד השכל שלך, אם אתה מפנה את השטח מהמעשה, ממחשבות של חול, מהילוך של חול, מכל החולין שהוא הפרודוקציה של מה שאתה יודע לעשות, אז מתגלה החן של השבת. פילפלוין. גאון גדול היה הכהן הזה.